זוכרים את חברת מאג? חברת מסכים מאוד מוכרת. פעם לכל אחד מאיתנו היה איזשהו מסך של מאג בבית, עוד מתקופת ה-CRT. והיום הם נכנסים גם לעולם הטאבלטים, עולם הכי חם היום. וזה המאגפד 8.4, טאבלט בגודל 8.4 אינץ'. והנה המפרט שלו. מה שמעניין בטאבלט הזה הוא הגודל. מאג הלכה פה על גודל 8.4 אינץ'. זה בין ה-10 אינץ' של האייפד, 9.7, לבין ה-7 אינץ' של הגלקסי טאב הראשון, של סמסונג. זה גודל מאוד טוב, איזון מצוין בין היעדות לבין גודל מסך. העובי שלו הוא 1.1 סנטימטר, והוא שוקל בערך חצי קילו. בסך הכל נוח מאוד לשים אותו בתיק וגם להחזיק אותו. איכות הבנייה של המאגפד לא מי יודע מה טובה. הוא עשוי מפלסטיק שנראה ככה די זול. כמו שאתם רואים, הוא מתמלא תוך שניות באינספור טביעות אצבע. מבחינת חיבורים ומקשים, אין לנו הרבה מקשים כאן. אין כמעט בכלל למעשה. יש את המקשים הרגילים למטה, מתחת למסך, מקשי מגע שמוארים רק כשלוחצים עליהם. בחלק התחתון שלו נמצא שקע הפעלה, מיקום קצת משונה, שקע אוזניות, המטען, חיבור למטען, חיבור מיני USB, חיבור שכבר כמעט ולא משתמשים בו, וגם חריץ לכרטיס זיכרון מסוג SD card. המסך הוא החלק החשוב ביותר מן הסתם בטאבלט, ובמקרה הזה המסך הוא מאוד מאכזב. קודם כל הוא בגודל של, כמו שאמרנו, 8.4 אינץ', אבל ברזולוציה מאוד נמוכה של 800x600 פיקסלים. זה ממש מעט, רואים את זה, רואים שהחדות היא לא גבוהה. אני אראה לכם בהשוואה למוטורולה זום, אפשר לראות קודם כל שהלבן הוא לא ממש לבן, שהחדות היא נמוכה, וגם הבהירות היא נמוכה בהשוואה לטאבלטים אחרים. רואים את שני החריצים כאן, בתחתית של המאגפד? אלה הרמקולים שלו, וכמו שתשמעו, האיכות שלהם לא ממש טובה והעוצמה חלשה מאוד. הסוללה כאן במאגפד מתנהגת בצורה קצת לא צפויה. הגענו לבערך 6.5 שעות, ואז הסוללה אמרה שהיא נגמרת, ואחרי כמה דקות פתאום זה הראה שיש לה 30%. כלומר, קצת קשה לסמוך עליה, אבל בסך הכל נתנה לנו משהו כמו 7 שעות, אפילו קצת יותר, של עבודה, וזה זמן סוללה יפה מאוד. בשורה התחתונה, המאגפד הוא טאבלט סיני, לא איכותי במיוחד. במיוחד המסך שלו הוא בעייתי בהשוואה לטאבלטים אחרים, ולכן גם לא הכי כיף להשתמש בו. מצד שני, המחיר שלו מאוד אטרקטיבי, ואם אתם רוצים טאבלט בפחות מ-1,000 שקל, הוא עושה את העבודה.